שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשמיני 2020, פה בטבע איתכם היום. ודאי תשמחו לשמוע שמצאתי דירה ואני עובר אליה ממש בסוף השבוע הנוכחי. מקווה שכבר בשבוע הבא אני אוכל לצלם ממנה. למי שלא שמע את הווידאו הקודם, מאוד כדאי לשמוע, יש שם הודעה אישית ממני על החיים האישיים שלי, איזשהו עדכון שהוא באמת חשוב. אם אתם עוקבים אחריי, שתהיו מעודכנים בו ומעודכנות בו. אני לא אחזור אחריו, אני לא אחזור עליו עכשיו. באתי בעצם לדבר איתכם על השמיים לאחר ששבועיים, כלומר לא היה סרטון, רק לפני שבועיים, אף על פי שהכנתי אתכם בסרטון שלפני שבועיים לכל השבועיים, למעברים שיבואו לכל השבועיים החשובים. והנה אני עכשיו מכין אתכם אל חודש פברואר, חודש שיכול להיות לא חודש קל, יכול להיות חודש שבו אנחנו נצטרך להיות מאוד מאוד גמישים ולהכיל את הגמישות הזאת במובן של שינויים שיכולים ללכת לכל מיני כיוונים כמה פעמים. אל תחפשו כל כך יציבות בחודש הזה, תחפשו לשדרג את החיים שלכם, לשדרג את כל מה שקשור לבית, למשפחה, את כל מה שקשור לסיפוק הרגשי והביטחון הרגשי שלכם. ועם זאת, כמו שאמרתי, זה גם חודש שהוא הוא לא קל בגלל חוסר היציבות, שכן, התובנות בחודש הזה יכולות להיות ברמה של הערה אפילו. אנחנו גם בגדול מתקרבים אל שיא אנרגטי, אחד מהשיאים האנרגטיים של השנה, אל סופר ירח באריה בתשיעי לחודש, והאנרגיות ילכו ויתגברו עד אז. כלומר, אנחנו נרגיש את החשמל הזה באוויר, זה ירח מלא שקורא לנו ליצור ולהשתתף ולהיות פה חלק מה. מתוך אהבה, מתוך הלב, מתוך רצון להשפיע מעצם היותנו פה, מתוך תובנה שניתנה לנו מתנה ייחודית לכל אחד ואחד מאיתנו, שלעולם לא תשוב עוד, ושאנחנו, יש לנו משהו לתרום, יש לנו משהו לתרום שיכול לשנות את הנצח, ממש כך. אם יש זמן לקחת מנהיגות לאורך השנה, זה הזמן. פין יקר, תסלחו לי רגע, מה, אני לובש את פונצ'ו שלי, אני אבוקר קצת. אז אסקימוסית, אני פה, כן. אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו לקראת נסיגת מרקורי עוד פעם, נסיגה שתהיה טיפה יותר מסובכת מהנסיגות האחרונות. היא מתרחשת במזל דגים, ומרקורי עצמו נכנס למזל דגים השבוע. כל התזוזה שלנו קדימה והמחשבה שלנו נהיה טיפה פחות בהירה, טיפה פחות מהירה, טיפה יותר חולמנית, נאיבית, יצירתית ורוחנית. מה שכן, מרקורי מביא איזשהו רייס לפני שהוא נותן קצת גז לפני שהוא מעט. מהבחינה הזאת שהוא עושה אספקטים חיוביים גם לאורנוס וגם לראש הדרקון השבוע, שבאמת מקנות חשיבות לרעיונות חדשים, לתובנות חדשות, למהלכים חדשים שיש להם קשר לביסוס הייעוד שלנו במציאות העכשווית. שימו לב, מהלכים ביום יום שלנו שמקרבים אותנו אל עבר מי ומה שאנחנו אמורים להיות באמת. מחשבות, מילים, אינטראקציות. זה זמן מצוין לשנות את מה שאני חושב, לעדכן את מה שאני חושב, להכיר חברות וחברים חדשים, קבוצות חדשות שיכולות להוות משהו משמעותי במסע האישי שלי אל עבר הייעוד של כל אחד ואחד מאיתנו, כן? אז דווקא לא הייתי אומר להפסיק לעשות דברים. העצה שלי אליכן ואליכם היא להספיק לעשות כמה שיותר לפני שהנסיגה הזאת מתחילה ב-17 בפברואר.
ולתת גז על דברים שצריך לעשות השבוע, אם אפשר, עוד לפני כניסתו של מרקורי לדגים, ואני אגיד לכם מתי הוא נכנס, בשלישי לחודש. אוקיי, אבל גם אחרי, עדיין טוב לעשות את זה, כמו שאמרתי, הוא נותן איזשהו רייס כזה השבוע, אפשר להשתמש פה כדי להשלים ולקדם דברים. בואו נראה מה עוד יש לנו. יש לנו עדיין את ההשפעה של מאדים במרובה לנפטון, השפעה שיכולה לתת לנו הרגשה כאילו אנחנו חסרי כוח לפעמים, כאילו קצת אומללות עצמית ואימפוטנציה. לא לתת להם יותר מדי יד וחשמל, להמשיך הלאה באופן עונש של אנטי אל תוך היום יום, ולהבין שאנחנו לא יכולים לשלוט בהכל, ושאנחנו גם חלק מהקרשים פה בזרם האוקיאני הזה לפעמים. הראשון לחודש, יום קצת לא יציב, מהיר, לא החלטי. גם השני לחודש ככה, אף על פי שכבר מהצהריים נכנסת אנרגיה שתלווה אותנו במשך כמה ימים של ונוס במשושה לשבתאי ולפלוטו, שיכולה להביא לכמה ימים, לאיזה 3-4 ימים, שבהם מערכות היחסים שלנו מתמצקות, מקבלות ערך. גם בעבודה זה זמן טוב ליצירה של הערך, זה זמן שאנחנו יכולים להרגיש בו יותר פופולריים, או שיש צורך ביותר חברתיות. ובאופן כללי, מהלכים בנושאים של עבודה, כסף וחברות, זוגיות, בימים האלה הם טובים. הם טובים והם יכולים להתקבע או לקבע דברים להמשך לבוא. מה עוד לא דיברנו? בוא נראה, השלישי יום סבבה לעבודה. חוץ מזה שמרקורי באמת נכנס לדגים ביום הזה בצהריים, הירח עושה אספקטים חיוביים במובנים של קריירה, גם ונוס, ולכן אלה ימים טובים גם לקבל קידום בעבודה או איזשהו תפקיד שאנחנו רצינו. דווקא החמישי לחודש הוא לא יום טוב לזה, כי מאדים יעמוד מול הירח, וזה יום שדווקא אנחנו צריכים לשים לב לקונפליקטים ולאגרסיות ולרצונות ולמאבים שלנו, ולהוריד אותם קצת, להיות יותר דיפלומטיים. מי שיעזור לנו זה המשושה המדויק בין מרקורי ואורנוס באותו יום, שיביא לנו מחשבה מהירה, גאונית, ייחודית ומחוץ לקופסה באותו יום. השישי לחודש יום נחמד, רק לא להגזים עם הנאות. השביעי לחודש ונוס נכנסת למזל תלה, יום לא כל כך קל, הירח עומד במולות לפלוטו ולשבתאי, וכשוונוס נכנסת לתלה אנחנו נכנסים לחודש שבו אנחנו יכולים לצפות קודם כל קצת פיצולים, אגרסיות, כעסים בנושאים של זוגיות וכסף ועבודה, וגם להבין שכרגע הדחיית סיפוקים שלנו בתחומים האלה היא לא טובה, אנחנו נהיים יותר ילדיים, יותר מיידיים, יותר רוצים לכבוש ולעשות את זה עכשיו. השמיני לחודש, שבת, יופי של יום, יום עם הרבה אנרגיות טובות, ואנחנו מתקרבים אל הסופר הירח הזה באריה בתשיעי לחודש. הייתי מאוד שם לב במובנים הפחות חיובים. במובנים החיובים הוא באמת מעודד מנהיגות ואהבה והשתתפות ושמחת חיים, אבל במובנים הפחות טובים יכולים להיות פה המון עניינים של אגו, המון עניינים של כבוד. תיזהרו מזה. ונוס תהיה בצמידות לחירון קצת אחר כך בשבוע הבא, זמן רגיש במערכות יחסים, אל תתנפחו יותר מדי שהבלון הזה לא יתפוצץ לכם בפנים. אני רוצה להזכיר שלשיעורים פרטיים, קורסים וייעוצים אישיים תמיד ניתן לפנות אליי. כל הפרטים בגלויה בסוף הסרטון. תודה רבה שאתם דואגות ודואגים, תודה רבה שאתם פה איתי. החיים שלי הפכו להיות יותר קלים מאז שמצאתי דירה. אני מאוד רוצה לשים אותם על מסלול חדש, לבנות אותם מחדש. אני בקרוב אשים את הדף הזה למימון המונים, וכמובן אני אודיע לכולכם, ותודה לכולם על התמיכה הרגשית. אני אוהב אתכם. בועז, ניה, פיילר, אומר לכם שהשמש נעימה. צאו החוצה, להתראות.